חושב שאנשים רואים אותך? מה התכונה שאתה חושב שאנשים חושבים עליך כשחושבים על יונתן קסיר? לא יודע. אני מושג. אז הנה, אנחנו נראה לך. מיכה, יונתן לא נולד בזמן, הגיע קצת מוקדם, בהפתעה קצת, ולא היית. איך נודע לך שהוא נולד? יצאתי בשיעור, אני מסתכל על הטלפון, רואה 20 שיחות. 8 הראשונות מתמי ו12 מאמא של תמי. ניסיתי לחזור לתמי והיא לא עונה. חזרתי לאמא של תמי, היא אומרת לי, תבוא מהר! הבת שלך מונשם! אשתך בטיפול נמרץ! ככה נודע לי שיונתן נולד. יונתן היה ילד עובד, זה היה פשוט מדהים שלקחנו אותו לפיזיותרפיה, הוא היה תינוק והטיפולים היו לא נעימים, ממש לא, אבל הוא כל הזמן עבד והתאמץ, כולם היו משתאים, כל הבעלי מקצוע שהיינו צריכים לפגוש בדרך. איך ילד כזה קטן מבין שכדי להתקדם הוא צריך לעבוד ולהתאמץ מילינו את הבית, כל הבית היה מלא קריות כדי שהוא יצטרך בדרך להתרומם והוא כל הזמן היה מתאמץ, זה היה פשוט לראות את זה, היום אני מבינה כמה כוח היה בילד כזה קטן וכמה הוא הבין שאין הדבר תלוי אלא בי, שהוא צריך להתאמץ כדי להגיע למה שהוא היום, ברוך השם. היא אומרת שאתה מלך הגברים, בשבילה אתה יכול להיות מה שבא לך לרוב, למשל מלך החיות או מלך ההרים. אם תטפס אישה קום תהיה כל מה שבא לך, כי בשבילה אתה תמיד מלך העולם, בשבילה אתה מלך השירים, בשבילה אתה יכול להיות מה שבא לך לרוב, למשל מלך החיות או מלך ההרים. אם תטפס אישה קום תהיה כל מה שבא לך, כי בשבילה אתה תמיד מלך העולם, מלך העולם. מה התכונה הבולטת של יונתן? יונתן במילה. ילד מושלם. התכונה המאוד בולטת אצל יונתן, שאפשר לסמוך עליו, הוא לא מאחר לכלום, הוא חבר טוב. דווקא יש שתי תכונות, רוחב לב ושמחת חיים. הוא כל הזמן צוחק, כל הזמן חייך, כל הזמן כאילו עושה שמח. הוא שמח תמיד, והוא מחייך לכולם, ובתור אחים אנחנו ממש חברים, ממש כיף להיות איתו. Hey brother, there's an endless road to rediscover. Hey sister, know the water's sweet but blood is thicker. Oh, if the sky comes falling down for you, there's nothing in this world I wouldn't do. יש לך זיכרון מיוחד עם יונתן שאתה רוצה לספר לנו? כן, הפעם הראשונה שניסיתי להסיע מישהו באופניים זה היה את יונתן. זה הסתיים בזה ששנינו התרסקנו על הרגל שלי. היה לך גבס בסוף? לא. ברוך השם. ואולי זה זיכרון משהו יותר רציני, מכובד? כן, מאוד נהניתי מזה שלמדנו בקביעות כל שבת עם מיכה ועם אבא שלי, ואנחנו מסיימים ביחד את המסכת. וואו, מסכת תענית. פעם אחת היינו ברכבת ואז התחלנו להשתולל. מה זה להשתולל? לעלות על כיסאות, להפריע לאנשים. ולא העיפו אתכם מהרכבת? לא. שובב אני שובב, אך לב לי לזהב. שובב אני שובב, אך לב לי
נגיד כאילו פעם אחת החלטתי לשיעור מתמטיקה, ואז למדנו כזה משהו מסובך כזה, לא כל כך הבנתי, ואז שאלתי את המורה להסביר לי, אז הוא אמר לי, אם הוא יכול להסביר לי, שאלתי את המורה, אז הוא אמר לי, החלטת כאילו בעיה שלך, אתה רוצה תשלים את זה אחרי זה. ולא הבנתי כלום, היה גם שיעורי בית, והיה צריך להספיק את החומר, שמה שלא זה שיעורי בית, ואז כזה נתן שמע שאני מדבר עם המורה הזה, כאילו היה קרוב אליי כזה, ואז הוא אמר, בוא שנייה, אני אסביר לך. אז הוא עצר נגיד, עזר לי, ואז אחרי זה הוא חזר לעבוד. What if I'm far from home? Oh brother, I will hear you call. What if I lose it all? Oh sister, I will help you out. Oh, if the sky comes falling down for you, there's nothing in this world I wouldn't do. אני מאחל לך שתמשיך בדרכך עם הצלחה רבה בכל מה שתעשה. תמשיך ביחסי אנוש הטובים שלך, תמשיך בהתייחסות אנושית וחמה שיש לך לכל האנשים, לכל החברים, לכל המשפחה. אנחנו גאים בך. בן שיהו יקירי, כיוון שאנחנו ממשפחת כהנים, אני רוצה לחזור ולברך אותך בברכה המשולשת של ברכת הכהנים. יברכך השם וישמרך, יאיר השם פניו אליך ויחונך, יישא השם פניו אליך וישם לך שלום. המשך להיות אתה, ואז תראה הצלחה גדולה בכל אשר תלך, וכל משאלות לבך יתגשמו באהבה רבה. שיתגשמו כל משאלות לבך. אני כל כך אוהבת אותך, סבתא. אנחנו מברכים עכשיו את יונתן, אורי. שתעשה נחת להורים שלך. רוני. שתהיה מצחיק. גילי. שתמשיך להיות כמו שאתה. נוגה. שתראה את העולם בעין טובה. מזל טוב ליונתן, 3, 4 ו... מזל טוב ליונתן! תמיד תהיה פייטר, תעבוד קשה ותצליח. Well, when it's bar mitzvah, no, it's not his birthday. When it's for his bar mitzvah, he'll be strong like Spider-Man, and he'll take care of the people like Superman. Superman! 1, 2, 3. Taya, stay next to Eitan. Superman! יונתן, אתה ילד חכם, יהי רצון שתמיד תהיו לך מחשבות טובות וטהורות, שכל חלומותיך יתגשמו. אתה ילד עם מאור פנים, יהי רצון שתישא חן וחסד בעיני כל רואיך. יש לך רגליים שממהרות לרוץ, יהי רצון שהם ייקחו אותך לאן שהלב חפץ, לאן שהמחשבות לוקחות. אוהב אותך. יונתן הוא בעצם משה יונתן, הוא קרוי על שם האבא האהוב של אמיר, של חגית ושלי. אני מאחלת לו שכמו סבא שלו היקר, יהיה לו אהבה ונאמנות לארץ ישראל, שישרת אותה נאמנה, שיהיה בריא, שיגדל ויצמח ויתפתח ויגשים את משאלות ליבו. ותמיד יזכור שכל מה שיש לו, לכולנו, אבל בטח ליונתן, גם הדיבור, גם ההליכה, הדברים הכי פשוטים שיש לו, הם ניתנו לו באמת במתנה מאוד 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 גדולה מהקדוש ברוך הוא, ותמיד יחפש לראות איפה הוא יכול לתרום לזולת. להיות רופא.
Hallelujah.